בעזרת השם נקיים היום מה שחז"ל אומרים, דבר בעיתו מה טוב. והכוונה ללמוד מענייני הזמן. שם אנחנו נמצאים בשבוע שחל בו, חנוכה, ודבר בעיתו מה טוב, הכוונה, כשלומדים מענייני הזמן, על ידי זה אנחנו מכינים את עצמנו לקבל את השפע המיוחד בכל זמן וזמן. וחנוכה זה עניין מאוד מאוד גבוה, וזה מאוד מעניין איך התפתח העניין של החג של חנוכה. בדברי התנאים אנחנו כמעט לא מוצאים התייחסות לזה, יש קצת, העניין של חנוכה לא מוזכר במשנה, רק במקום אחד, במסכת בבא קמא, שבכלל זה עניין אחר, שמי שהזיק מצד שהוא הניח נר של חנוכה ויצא אש, אז הוא פטור כי הוא קיים מצווה של חנוכה. אבל החנוכה עצמו לא מוזכר במשנה, לא מוזכר במשנה. אבל יש עוד מקום שהתנאים מתייחסים לזה, מחלוקת בית שמאי ובית הלל, המחלוקת היהודה, הם מדליקים כל מוסיפים או מורידים בעניין של הנרות, אבל גם זה לא כתוב במשנה, ברייתא שמובאת במסכת שבת. ואילו בדברי הגמרא אנחנו כן מוצאים כבר התייחסות לחנוכה, הגמרא במסכת שבת, 3.5 דפים מדברת על עניין של חנוכה. אנחנו רואים בראשונים, מדברים על עניין הלכות חנוכה, אבל מתקופת מרן בית יוסף ורבנו הארי, יש גילויים כל הזמן יותר ויותר בענייני חנוכה. אין ספור גילויים יש בענייני חנוכה. יש ספר שנקרא בני יששכר, זה אדם קדוש מאוד שכתב את זה, והוא כותב, למה זה קרה כך? שכל הפשט רמז דרש של הסוד של בענייני חנוכה רק הולכים ומתרבים בצורה מאוד לא טבעית ולא מצויה. אפילו בחלקים אחרים של התורה אנחנו לא מוצאים כזה גילויים שרק הולכים ומתרבים, כמו מעיין נובע שלא מפסיק, נהפוך הוא, הולך ומתעצם. אז אומר בני שכר נקודה מאוד מעניינת, הוא אומר, מה זה המילה חנוכה? זה לשון חינוך, מצד לחנך, ולחנך זה להרגיל. עכשיו מחנכים ילד זה להרגיל אותו לזמן שהוא יהיה מחויב במצוות, מחנכים אותו במצוות. אז אומר בני יששכר, שלמה עכשיו ענייני חנוכה הולכים ומתגלים? כי כל העניין של חנוכה זה לימות המשיח, זה אור רוחני ששייך לעניין, לזמן הגאולה, ולכן לפני הגאולה, כמו שאנחנו מתקרבים לגאולה, כל העניין של חנוכה הולך ומתגלה ומתרבה עוד ועוד. לדוגמה, זה גם בפשט, גם בדרש, גם ברמז וגם בסוד. גם בסוד יש גילויים מאוד גדולים בדורות האחרונים בעניין של החנוכה. אבל זה מאוד מעניין שאפילו בהלכות שלכאורה נראות פשוטות, זה יש בזה קושיות וטענות ותירוצים, ועל כל תירוץ יש אחרי זה 10 קושיות, ועל כל קושיה יש 10 תירוצים. זה כל מה רק הולך ומתרבה. אמרנו, ניתן דוגמה לדבר, זה מרן בית יוסף, זה רבי יוסף קארו, בעל השולחן ערוך, הוא כותב בפירוש שלו על הטור, הוא שואל שאלה מאוד יסודית, מרן בית יוסף, הוא שואל, למה בעצם תקנו חנוכה 8 ימים? אומר, חנוכה צריך להיות 7 ימים. למה 7 ימים? המנורה בבית המקדש דלקה 8 ימים. אומר, נכון, המנורה דלקה 8 ימים, אבל פח ליום אחד מצאו. הרי היה פח, והרי מצאו פח שמן שהספיק ליום אחד. אז אם היה פח שמן שמספיק ליום אחד, אז כמה ימים נס היה? 7 ימים. אומר, תקנו על הנס, שיהיה 7 ימים, למה 8 ימים? זה שאלה של מרן, בית יוסף. הוא בעצמו מתרץ 3 תירוצים. מרן בעצמו מתרץ 3 תירוצים, למה תקנו 8 ימים. אחד התירוצים שלו זה, שביום הראשון הדליקו את המנורה בבית המקדש, והשמן נגמר, באו בבוקר וראו שהווזיחים, זה הכלים שמחזיקים את השמן, הם כבר מלאים. אז כבר מהיום הראשון נעשה נס. זה אחד התירוצים שמרן בית יוסף אומר, לכן קבעו 8 ימי חנוכה. שואל את זה, הרמי בריסק שואל שזה שאלה, אומר, לפי התירוץ הזה, אומר, איך יכלו להדליק את המנורה? מה, למה, מה מפריע לרמי בריסק שהדליקו את המנורה? אומר, הרמי בריסק אומר, אם אתה אומר שהשמן נגמר, ואחרי שהוא נגמר מצאו שמן חדש, השמן החדש, איך נהיה שם שמן חדש? באיזה דרך? נס. אומר, זה שמן נס, זה לא שמן זית. אפשר להדליק את המנורה בשמן נס?
קצת להסביר, הרי הנס היה שהקדוש ברוך הוא עשה נס שיברא שמן זית, נכון? אבל זה לא בצורה שאנחנו גידלנו עץ של זיתים, כתפנו את הזיתים והתחלנו לזה, והתחלנו לשחוט אותם עד שקיבלנו קיבלנו שמן. אלא היה פה נס שנברא שמן, נכון, בתכונות של שמן זית, אבל הוא לא בדרך הרגילה, זה בדרך ניסית. שואל הרבי בריסק, אפשר לקיים מצוות בדבר שנברא על ידי נס? מה, למה לא? תביאו ראיה. לא, אני מתכוון... אם אפשר לקיים מצוות? כן. דבר נברא על ידי נס. הוא כפוף לחוקי התורה? לא, במערת ועם רבי שמעון. נכון, נכון. זה אחד הראיות של הרבי בריסק. הרבי בריסק אומר, הרי שרבי שמעון ורבי אלעזר ברחו למערה, הגמרא אומרת, נעשה להם נס, נברא להם עץ חרובים ומעיין. אומר, איך הם יכלו לאכול את החרובים? בשלוש שנים הראשונות יש אורלה. אבל הם אכלו שלוש שנים. מכאן, שדבר שנברא בדרך נס, לא כפוף לחוקי התורה. אז אם הוא לא כפוף לחוקי התורה, אז הוא אומר, אז איך השמן הזה שנברא בדרך נס, איך אנחנו יכולים לקיים בו את מצוות המנורה? ודוגמה נוספת, אחד הדברים שיוסף אמר על האחים ליעקב אבינו, שהם אוכלים בהמה בלי שחיטה. היו באים, הורגים את הבהמה, אוכלים אותה, לא שוחטים אותה. יוסף אמר, בא לאבא שלו, אמר לו, אבא, האחים, עכשיו באמת הוא התכוון לטובה, לחנך אותם, אולי הם זה, אולי הם היו מאוד רעבים, היה להם אולי תאוות אכילה, לא שמו לב, בשביל החינוך הוא אמר את זה. אבל הוא סבר שהם עושים דבר איסור, באמת מה התשובה? הם ברו עגל, ועל ידי ספר היציאה הם ברו עגל. עגל, אומר הרמי בריסק, זה חז"ל אומרים את זה, שעגל שנברא על ידי ספר היציאה לא מחויב בשחיטה. למה? כי כל דבר שנברא בדרך נס לא כפוף לחוקי התורה. אז זה שואל הרמי בריסק, אז איך מרן בית יוסף אומר שהדליקו את המנורה כבר מהיום הראשון, היה שם נס שהשמן נגמר ונברא שמן בדרך ניסית, איך הדליקו את המנורה ביום השני? זה על הקושייה הזאת של הרב מבריסק יש כבר בערך 15 תירוצים, ועל התירוצים יש כבר קושיות. רק נתנו דוגמה איך התורה של חנוכה היא הולכת ומתרבה. אחד התירוצים זה מאוד מעניין. אתם יודעים מה אחד התירוצים? שאומנם השמן נגמר במנורה, אבל אתם יודעים שתדליקו נר ואתם תראו שכשהשמן נגמר תמיד נשאר עוד לחלוחית, או טיפות שמן נשארות. הנר של שמן אף פעם לא שורף את כל השמן, תמיד נשאר שם עוד טיפות. המתרצים את הקושייה של הרמי בריסק, שמכיוון שהשמן נברא בדרך ניסית, אבל על שמן קיים, בשמן כזה כן אפשר לקיים מצוות. אחד התירוצים של זה. יש עוד הרבה תירוצים לקושייה של הרמי בריסק. כל זה רק נתנו דוגמה איך ענייני חנוכה הולכים ומתרבים, ובאמת בעניין הסוד זה הרבה הרבה יותר מתרבה. היום נעשה קצת הקדמה לפני שנראה את הנקודות היותר פנימיות של חנוכה. נעשה קצת הקדמה בעצם מה זה כל העניין של כל היסוד של מלחמות החשמונאים עם היוונים, שהיו בערך 20 שנה, אפילו קצת יותר מ-20 שנה. עד הנס הם היו 20 שנה, והם נשכחו גם אחר כך. גם אחרי שהיה נס, עד המשיכו המלחמות בין החשמונאים ליוונים. ומדוע בעצם משמיים רצו שחנוכה יהיה חג של דורות? מה השאלה? הרי ברוך השם, עם ישראל מלומד בניסים. היה הרבה ניסים. לכאורה, אלא עם ישראל היו ניסים יותר גדולים מהשמן שדלק 8 ימים. וגם מצד ניצחונות, היו ניצחונות ניסיים יותר גדולים גם מהניצחונות של החשמונאים, עם כל מגדולתם ומעלתם. עם כל זה, דוגמה, מלחמה עם נס, יהושע בן נון, עמיד 36 שעות את השמש. אמר השמש, אני צריך להילחם, לא נוח לי בלילה, תעמדי, שמש בגבעות דום, ירח בעמק האלון. עמיד את השמש, לא הייתה שקיעה. סנחריב בא לצור על ירושלים, זה היה בזמן חזקיהו המלך, היו שם 185, לפי הדעה מועטת, 185 אלף חיילים צרו על ירושלים, והקדוש ברוך הוא אמר לחזקיהו, אתה יכול לישון, אין שום בעיה, ליל הסדר, זה היה ליל הסדר, תעשו את הליל הסדר כרגיל, אין שום בעיה. וחזקיהו חשש, מה יהיה עם צבא סנחריב, זה היה הרבה יותר חזק מירושלים. ומה עשה הקדוש ברוך הוא בליל הסדר?
סך הכל החיילים של סחרים, מה הם אשמים במשהו? הם צריכים לעשות שליחות המלך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? פתח חלון בשמיים, כל הצבא של סנחריב שמע את שירת המלאכים, כולם, כל הנשמה שלהם פרחה. קמו בבוקר, באו, ראו כולם מתים. הם שמעו את שירת המלאכים בלילה, של ליל הסדר, אז כולם מתו. ולא תקנו חגים או עניינים מיוחדים מהרבה ניסים. למה דווקא בעניין של יוון, מלחמות החשמונאים מיוון, אנחנו רואים שזה תוקן חג לדורות. באמת יש לזה קצת, כדי להתבונן בזה, נגיד קצת רקע, בעצם רקע היסטורי לכל המהלך בעצם של עניין עם ישראל ויוון. כי ההשלכות של זה והמשמעות והחשיבות של זה, זה עד ימינו ועד ביאת משיח צדקנו, מה שהיה. למעשה, מלחמות החשמונאים עם היוונים היו באמצע תקופת בית המקדש השני. זאת אומרת, בית המקדש השני עמד על תילו 420 שנה, זה היה בערך 220 שנה, ליתר דיוק, 212 שנה. אחרי שבנו את בית המקדש השני, אז היה הנס של חנוכה. וכשעם ישראל בנה את בית המקדש השני, למעשה קרה מהלך ששינה את כל פני ההיסטוריה. וחכמי ישראל באותו הדור היו נקראים אנשי כנסת גדולה, בין אנשי כנסת גדולה היו גם נביאים, חגי, מלאכי, זכריה, עזרא הסופר, הם היו מאנשי כנסת גדולה. מי ששיירי כנסת גדולה, מי שהמשיך להניג את עם ישראל מכנסת גדולה, אבל אחרי שנפטרו כבר אנשי כנסת גדולה, הוא עוד חי עוד הרבה שנים, זה שמעון הצדיק. הוא היה הכהן הגדול, הוא היה ראש הסנהדרין, והוא היה המנהיג של עם ישראל הרבה שנים, שמעון הצדיק. אנשי כנסת גדולה, כשבנו את בית המקדש השני, הם תקנו הרבה תקנות, למשל תפילות, ברכות, תפילת 18, זה מתקנות אנשי כנסת גדולה, והם גם התבוננו בכל סדר ההנהגה והעבודה והתפקיד של עם ישראל. ואז הם הגיעו למסקנה שהיצרה של עבודה זרה זה יצרה חזק מדי, לא רוצים להתמודד איתו. הם העדיפו לא להתמודד איתו. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא מכירים היום את היצרה של עבודה זרה. אבל זה מי שאולי חווה פעם חוויה מאוד עוצמתית של, לדוגמה, זה, וזה רק ניצוץ מהיצרה של עבודה זרה, של העניין של סמים. לא מישהו שפעם בחודש מעשן זה, אלא מישהו שהוא כל כולו בתוך זה. ולהתנתק מזה, צריך נס גדול בשביל זה, בשביל להתנתק מזה, היצרה של עבודה זרה היה התמכרות יותר קשה. יותר קשה מהסמים. זה היה דבר שאנחנו, ברוך השם שאנחנו לא מכירים את זה, זה היה דבר מאוד מאוד עוצמתי, שכשאדם היה מתחבר ומתקשר עם זה, לא היה יכול להתנתק מזה. זה היה מאוד קשה. לכן באו אנשי כנסת גדולה והחליטו לבטל את היצרה של עבודה זרה. והקדוש ברוך הוא קיים את זה, הצדיקים גוזרים, והקדוש ברוך הוא קיים, באמת בוטל היצרה של עבודה זרה. כל זה היה בשנים, כל התהליכים האלה היו בעצם ב-40 שנה הראשונות של בניין בית המקדש השני. אם נדאג, שנדע את התאריכים, בית המקדש השני התחילו לבנות אותו, זה היה ג' אלפים, אנחנו היום ב-A אלפים, 781. זה היה בג' אלפים 408, לפני 2700 שנה בערך, קצת פחות, סליחה, קצת יותר, ליתר דיוק לפני 2782 שנה, 83 שנה היה, התחילו לבנות את בית המקדש השני, וב-40 השנה הראשונות של בית המקדש השני, אז היה החלטה וביטלו את היצרה של עבודה זרה. לזה שהחליטו לבטל את העבודה הזרה, היצרה של עבודה זרה, יש לזה השלכות מאוד מאוד גדולות לדבר הזה. זה שינה את כל פני העולם, כל פני ההיסטוריה וכל המהלך של עם ישראל וכל האומות גם. זה לא רק עם ישראל, כל האומות השתנו בעקבות זה. מדוע? מכיוון שהרי הקדוש ברוך הוא חפץ עד ביד משיח צדקנו, שעם ישראל התמודד בין הקדושה לתומה. והכוח המרכזי, השורש של התומה, היה היצאה של עבודה זרה. ברגע שביטלו את זה, בגלל שזה לעומת זה עשה אלוקים, יש כוח גדול מאוד בקדושה, שהוא כנגד העבודה זרה, הוא גם חייב להתבטל. כי תמיד צריך להיות שתי כוחות מאוזנים, זה לעומת זה עשה אלוקים. ומה היה כנגד העבודה זרה בקדושה? הנבואה.
הנבואה היה כנגד זה. לכן, כשאנשי כנסת גדולה ביטלו את העצה של עבודה זרה, באמת התבטלה עבודה זרה מן העולם, אבל זה גם לא היה מיד, זה תהליכים. ההיסטוריה קורית בתהליכים. זה היה תהליך, אבל בד בבד גם התבטלה הנבואה מעם ישראל. לכן, הנביאים האחרונים, חגי, מלאכי וזכריה, הם היו מאנשי כנסת גדולה בעצמם, הם ישבו בעצמם על הסוגיה הזאת, הם היו בין אלה שהחליטו לבטל את היצרה של עבודה זרה, לאחר מכן כבר אין נבואה בעם ישראל. ואז, ברגע ששורש האטומה והסיטרא אחרא התבטל מן העולם, צריך להיות לזה תחליף. צריך זה עכשיו, כי הבירור בין הטוב ובין הרע צריך להימשך, כי ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. ולכן היה צריך להיות משהו שמחליף את היצרה של עבודה זרה בעולם. ומה זה היה? מה זה המחליף? זה החוכמה היוונית. החוכמה היוונית שמלווה אותנו למעשה עד היום, אנחנו למעשה עד היום אנחנו חיים את העניין של החוכמה היוונית, כל החוכמה המערבית, כל עניין של המדעים החיצוניים, ההסתכלות על המדעים החיצוניים, זה הכל על פי יסודות החוכמה היוונית. באמת הם היו חכמים גדולים, אנחנו נראה גם למה הם היו חכמים כאלה, אבל הרמב״ם ידוע שהרבה יצאו כנגדו, למה הוא שיבח את אריסטו כל כך, אריסטו היה גדול החכמים היוונים, והוא מאוד שיבח אותו כידוע, והרבה ביקרו את הרמב״ם, למה אתה משבח גוי כל כך? אבל הרמב״ם בדבריו צדק. אריסטו, מה שחוכמה בגויים תאמין, הוא היה גדול החכמים בגויים, מבחינת חוכמת הגויים. ואז למעשה התחילה להתפתח בעולם החוכמה היוונית. וכנגד זה היה חייב להיות מציאות של משהו שעכשיו גם מחליף את הנבואה בעם ישראל. כמו שהחוכמה היוונית מחליפה את היצרה של עבודה זרה, צריך להיות משהו שעומד כנגד החוכמה היוונית. ומה זה הדבר שעומד כנגד זה? זה התורה שבעל פה. כל המשנה והגמרה והמדרש והברייתות תוספתות והזוהר הקדוש, הכל זה בעצם התפתחות התורה שבעל פה. אנחנו יכולים לראות, לבדוק את זה, אין לנו ספרים של פלפול, של הלכה, של עיון, מבית ראשון, מתקופת בית ראשון, אין שום ספר מהתקופה הזאת. אין ספר הלכות מתקופת שלמה המלך, מתקופת הנביאים, המלכים, אין לנו ספר הלכות. ודאי שהם ידעו את ההלכות. הכל בעל פה, יודעים מה לעשות ומקיימים את התורה. אבל העיון והעומק והפלפול הגדול של התורה שבעל פה, זה רק מתקופת בית שני. זה כמו המעיין הזה שנפתח כדי שזה יהיה הכוח כנגד החוכמה היוונית. ולמעשה מאז עד היום ועד ביד משיח צדקנו, הכוחות בקדושה, זה לא מה זה עשה אלוקים, מה שעומד כנגד התאומה זה התורה שבעל פה. זה הדרך שלנו בעצם לברר את החוכמה היוונית. ההשתלשלות של התורה שבעל פה, בתקופת, זה היה מתחיל מאנשי כנסת גדולה, שמעון הצדיק, אנטיגונוס איש סוחו, הזוגות, שמעיה ואבטליון, אחר כך שמאי והילל, אחר כך דורות התנאים, האמוראים, זה המשנה והגמרה, ואחר כך הסבוראים והגאונים והראשונים והאחרונים. זה ההתפתחות למעשה של התורה שבעל פה. לעומת זה, כל הפילוסופיה, המדעים שמתפתחים, שהיסוד שלהם זה חוכמת יוון, זה כל הדורות הולך, זה לעומת זה. זה התמודדות בין שתי הבחינות האלה. בדרך כלל אנחנו אומרים שלא בהכרח שהמדעים לא בהכרח שהם טמאים מצד עצמם. הם מהווים כלי לטומאה. זאת אומרת, זה לא אומר שאדם ששומר תורה ומצוות או אדם מאמין לא יכול ללמוד מדע. יכול ללמוד מדע. יש דברים שהם, מי שלומד מדע בצורה עם משקפיים נכונות, זה שיעורי האמונה הכי גדולים שיש בעולם, המדע. רק להסתכל על מערכת השמש, זה מה רבו מעשיך השם. ועד רבה, כשיודעים את הפרטים ומסתכלים על זה במשקפים של אמונה, אתם רואים ממש את מעשה הבריאה, את כוח הבורא בכל זה. אבל זה משמש לטומאה, זה משמש ככלי לעזור לו להסתיר את האמונה בקדוש ברוך הוא. זה היסוד הראשון למעשה של הבירור בין חוכמת יוון לבין חוכמת התורה שבעל פה. איך התפתחה חוכמת יוון? יש לזה חשיבות קצת לדעת את הדבר הזה. למעשה עוד כבר, הרי אנחנו מדברים, אריסטו חי בזמן שבנו את בית המקדש השני, כמו שמענו, ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן.
יוון, איך היא הפכה להיות מעצמה בעולם? היה 12 שנה, היה להם מלך שמלך 12 שנה. מגיל 19 עד גיל 31-2, אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון ב-12 שנה האלה כבש את כל העולם. ספרי היסטוריה, גם שלנו, מספרים שזה ודאי, זה היה, לא היה דבר טבעי. ב-12 שנה הוא כבש את כל העולם, הפך את יוון למעצמה עולמית, הוא גם הפך את יוון למדינה אחת. היא הייתה מחולקת לכמה מדינות. אריסטו היה רבו של אלכסנדר מוקדון. ואלכסנדר מוקדון, עם כל זה שהוא היה מלך ומצביא, הוא מאוד מאוד היה חכם, הוא מאוד אהב חוכמה. עד שהוא מלך, הוא היה לומד הרבה זה. למד. אפילו במסעות שלו, במסעות של הכיבוש שלו, הוא היה כל הזמן מתכתב עם אריסטו, שואל אותו שאלות. עד שהוא הגיע לשמעון הצדיק, הוא פגש בירושלים את שמעון הצדיק, זה כתוב בגמרא במסכת יומא, הפגישה הידועה ביניהם, שהייתה בין אלכסנדר מוקדון ושמעון הצדיק, שאמרו לשון הרע על ירושלים, והוא בא להחריב את ירושלים. הוא אמר, אם ירושלים, לפי מה שאמרו לו, זה היו השומרונים, ששונאי ישראל, אז לפי מה שהם אמרו לאריסטו, הוא הבין שעם היהודים אסור לדבר, אסור להתעסק עם היהודים, רק לבוא להחריב את ירושלים. הוא עלה במטרה להחריב את ירושלים. כששמעון הצדיק שמע שאלכסנדר מוקדון בדרך, וכולם ידעו שאי אפשר להילחם איתו, כי הכוח שלו לא היה טבעי, מה הוא עשה? הוא יצא עם 80 כהנים, הוא בעצמו לבש בגדי כהן גדול, יש שאלה בזה, אסור לצאת מבית המקדש עם בגדי כהן גדול. אז יש כאלה שאומרים שזה היה צו השעה, יש כאלה שאומרים שזה היה בגדי כהן גדול, אבל עדיין לא התקדשו, הוא עדיין לא השתמש בהם, בעבודת בית המקדש, אבל כל פנים הוא יצא, כשהם נפגשו, אלכסנדר מוקדון, זה היה בשעת בוקר מאוד מוקדמת, אחרי עלות השחר, כשאלכסנדר מוקדון ראה את שמעון הצדיק, הוא ירד מהסוס, רץ אליו והשתחווה לו. וכולם התפלו, המלך הכי גדול בעולם, הכי עוצמתי, למה אתה משתחווה לו? אז אמר לו, אז אמר לשרים שלו, למי שהיה אצלו, אמר, מה העשה שבכל מלחמה אני רואה מלאך שנלחם עבורנו, ודמות המלאך זה כדמות שמעון הצדיק. ואז הוא למד הרבה חוכמה, הוא למד משמעון הצדיק, ויש מהראשונים ומהאחרונים, זה מובא בכמה ספרים מהיסוד הזה, שהוא סיפר, הוא כתב לו במכתבים לרבו, אריסטו, הוא כתב לאריסטו את כל המפגש שלו וכל מה שהוא למד משמעון הצדיק. יש דעה כזאת, זה דעה שהוא מובד בראשונים ובאחרונים, לא מוסכמת על כולם, אבל יש כזאת דעה, שאריסטו הגיע לירושלים, שאל את שמעון הצדיק הרבה הרבה שאלות, וחזר בו מכל הפילוסופיה, ויש אומרים שהוא התגייר. לקראת סוף ימי הוא התגייר. אבל על כל פנים, העניין הזה של החוכמה היוונית התחילה להתפתח עוד מתקופת בית המקדש הראשון. הפילוסופים הראשונים היו סוקרטס ופיתגורס, שאף אחד לא אוהב אותו, מכיתה A. זה שם מאוד שמעורר עצבים אצל אנשים, בגלל המשולש, חוק המשולש ששר זווית, יש לו חוק משולש ששר זווית, זה כל מי שנזכר, פיתגורס, חוק פיתגורס בהנדסה, זה מעצבן את כולם החוק הזה, בכיתה A, עכשיו זה כבר פשוט, אבל בכיתה A זה היה מאוד מעצבן, אז הוא היה גם כן החכמים של הגדולים של יוון, לאחר מכן היה אפלטון, ואריסטו כבר היה תלמיד של אפלטון. ואמר, אריסטו אומר על אפלטון, ואף על פי שאני מכבד אותו, על תורתו אני חולק. הייתה מחלוקת הפוסקים בין אריסטו ולאפלטון, בנקודה הזאת. אבל שואלים שאלה, באמת הם היו חכמים גדולים. מאיפה היה להם את החוכמה הזאת? בפרט שהרמב״ם אומר שעד מדרגת הנבואה אי אפשר להשיג יותר ממה שאריסטו השיג. הוא אומר כך, כל מה שאפשר להשיג בשכל אנושי, אריסטו השיג, רק בנבואה אפשר להשיג יותר. מאיפה אריסטו, בסדר, חוכמה בגויים תאמין, אבל עד כדי כך. אבל באמת צריך לדעת שיש הרבה הרבה מאוד מקורות וראיות לזה. זה כתוב אפילו בספרי ההיסטוריה החיצוניים של האוניברסיטאים, שלמעשה את כל החוכמה הם קיבלו מעם ישראל. היוונים, בגלל שיש להם הרבה חופים, הם היו סוחרים בדרך הים, הם הגיעו לארץ ישראל בתקופת בית המקדש הראשון, והם באו לפה, ולמעשה
הם למדו תורה, הם למדו את החוכמה הזאת מהנביאים שהיו, ירמיהו הנביא, תלמידי ירמיהו הנביא. סוקרטס אפילו היה בתקופת, אפילו בתקופת אלישע הנביא, עוד לפני סוף, באמצע בית המקדש הראשון. ולמעשה כל היסודות של החוכמה האמיתיים שיש בחוכמת יוון, הכל הם קיבלו את זה מאיתנו. זה הכל מחוכמת שלמה, שמאז שלמה זה התחיל להתרבות בעולם, כל העולם ידע את גודל חוכמתו של שלמה, מאז באו ללמוד תורה וחוכמה מעם ישראל. אז זה רק לדעת שכל החוכמה האמיתית שיש להם, זה בעצם מעם ישראל, חוכמת יוון. למעשה, אלכסנדר מוקדון, ביוון, הייתה מדינה של הכי הרבה אלילים בעולם. זה יש להם סיפורים, אגדות, מיתוסים, זה נקרא המיתוסים. המיתוס זה דבר ביוונית, זה דמיוני, דבר לא אמיתי. זה הלשון מיתוס. והם היו, יש להם דמיון מפותח מאוד, והם עשו שם משפחות של אלילי, ולא רק זה, היה בעל והיה אישה, והם רבו ביניהם, אפילו היו זה, מחלוקות, והיו עושים שלום. אז כשהתחילו הפילוסופים היוונים הראשונים, הם ידעו שזה שטות גדולה מאוד. הפילוסופים היוונים ידעו, אבל קשה היה להחדיר את זה לעם. זה לא פשוט לבטל את האמונה הזאת. ולכן את סוקרטס הם הרגו, על זה שהוא כפר באלילות. היוונים בעצמם הוציאו להורג את סוקרטס, איזה כופר, בתור כופר, כופר באלילות. אבל לאט לאט, בפרט שביטלו את היצרה של עבודה זרה, הם התחילו, לאט לאט, הרי שאנשי כנסת גדולה ביטלו את זה, באמת היצרה הזה התבטל מן העולם. אז היוונים לאט לאט, לאט לאט התחילו להתבטל עם עבודת האלילות. בשלבים הראשונים הם החליטו, זה גם החכמים שידעו שזה שקר, הסכימו עם זה, לקחו את כל האלילים, שמו אותם במקום אחד. לקחו את זה ביוון, יש שם איזה הר ביוון, אמרו שהם שם, כל האלילים גרים שם בהר הזה. לכן, בהר הזה, בגלל החשיבות של ההר, אחרי הכל, משפחות האלילים שם, אז הם היו עושים אחת לארבע שנים תחרויות ספורט למרגלות ההר הזה. אתם יודעים איך קוראים להר הזה? הר אולימפוס, ככה זה נקרא. כל המושג אולימפיאדה זה בעצם משם. זה מהתחרויות לכבוד האלילים, לכבוד האלילים. אז האלילים היום זה כסף, זה פרסומת, זה תאוות העולם הזה. קראו להם אלילים, ממש אלים. יש ויש, תראו לי באיזה דרגה. אנחנו קוראים לזה אלילים, הם קראו לזה ממש אלים. מה? אוניברסיטה. סתם ככה, אוניברסיטה זה מילה רומאית, אבל אקדמיה זה מילה יוונית. אולימפיאדה זה מילה יוונית. יש לנו הרבה מילים השתרשו אצלנו בעצם מהמושגים האלה. ובדרך אגב, התרבות הזאת, תרבות האלילים, הכללית בכל העולם, זה נקרא התרבות הפגנית. ככה זה, בפעם אמרנו שהפגני, אתם יודעים מה זה פגני, זה חידוש שמישהו אמר לי. פגני זה אותיות נגיף. עכשיו הם רוצים להגיד לנו שכל העניין של הנגיף זה תרבות, זה עבודת אלילים. בדרך אגב, אחד מהתקסים של התרבות האלילית הזאת, הם היו הולכים, היו להם מצדים עם מסיכות על הפנים. עכשיו רוצים לחדש, יש כאלה שאומרים חדש ימינו כקדם. צריך לדעת שזה הכל בא משם, מהדברים האלה. אז, אבל על כל פנים, אלכסנדר מוקדון למעשה הוא, כי יוון קודם לכן לא הייתה מדינה אחת. היו ביוון שלוש מחוזות. והיה ביניהם הרבה מלחמות בין המחוזות ביוון. עד אלכסנדר מוקדון. השלוש מחוזות שהיו ביוון, זה היו אתונה, ספרטה ומקדוניה. זה היו שלוש המחוזות. כאשר כל מחוז יש לו את האופי ואת המציאות המיוחדת שלו. אתונה זה היו החכמים. מה זה אתונה? מה זה השם אתונה? אתונה זה שם אלת החוכמה בעבודת אלילים שלהם. אז האתונה זה כל החכמים, אנחנו רואים את זה הרבה בגמרא, סבי דבי אתונה, חכמי אתונה, כי תמיד היה שם את עניין החוכמה. מוקדוניה זה היו הלוחמים, הם היו הצבא, בזמן ההוא הם היו הלוחמים הכי חזקים בעולם,
ולכן גם אלכסנדר מוקדון שבא ממנו, הוא היה מלך מוקדוניה בהתחלה, ועד שהוא כבש את כל יוון, אחר כך את כל העולם. אז מוקדוניה זה היה הכוח הצבאי, ספרטה כשמו כן הוא. ספרטה זה הספורט, המילה ספורט זה על שם ספרטה. העניין שלהם היה מאוד מאוד העריצו את הגוף. אצלהם העניין המרכזי זה היה העניין של הגוף. מה בעניין של הגוף? קודם כל אתלטים, תקפוץ גבוה, תרוץ מהר, תקפוץ למרחק. זה היה צד אחד. אבל צריך לדעת, ברגע שמעריצים את זה, הרמב״ם אומר שטוב לעשות ספורט בשביל בריאות הגוף, אין בעיה. אבל לא בדרך של הערצה ולהפוך את זה להיות המוטיב של החיים, המרכז של החיים. למה? כי זה מסכנה מאוד גדולה. כתוב, חז"ל אומרים, ברגע שהם העריצו את כוח הגוף, את הספורטיביות של הגוף, מכאן עד התאווה הידועה והערצת השקר החן והבל היופי, זה כבר כפסיעה אחת, פחות מפסיעה. זה מיד, זה גורר את זה. ומיד הם התחילו להריץ את הגוף, כל המושג של המלך היופי, מלכת היופי, כל המושגים הדמיונים האלה, הכל זה מקור בעצם בתרבות של ספרטה. כשאלכסנדר מוקדון, הוא ייחד את שלושת העמים האלה, שלוש המדינות האלה, למדינה אחת, כל תרבות יוון, שאמרנו שעד היום היא נמשכת, זה הכל בעצם מהשורש של השלוש נקודות האלה. החוכמה החיצונית, כי כל רוע, צריך לדעת, כל רוע חייב חוכמה שתצדיק אותו. בגלל שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם איזשהו, חוץ מהמלאק הטהור, שלא התערבב אצלו שום גן של איזה עם אחר, המלאק הטהור, אז הוא אומר להיות רע לשם הרוע. אין בעיה, אצל המלאק אין כל כך בעיה. אבל באנושות, בטבע האנושות, יש איזה קצת מצפון. לכן חייבים חוכמה שתמיד תצדיק את הרע ואת התאוות של העולם הזה. כי יש לאדם, באופן טבעי, לאדם יש בושה. האדם, המצפון, האדם מתבייש להיות רע לגמרי, בלי שום סיבה, וגם הוא מתבייש לרדת לתאוות העולם הזה בלי שום הצדקה. אדם, יש בושה טבעית בלב האדם. לכן החוכמה של אתונה, הסבה דה באתונה, הפילוסופיה, זה בעצם להצדיק את זה שככה זה צריך להיות. זה האמת. אם אתם שואלים איך זה הולך, היום בגלל ההתקדמות הטכנולוגית, שברוך השם אנחנו זוכים לראות התקדמות טכנולוגית כל כך נפלאה, דור 5, דור 6, דור 7, במהירות כזאת, אז אפשר להבין איך זה פועל. מדווקא מהטכנולוגיה אפשר לפעול. כשהלב חומד משהו, או רוצה לשלוט, או רוצה להיות רע, לא נעים לו, כי יש נקודה מצפונית בלב האנושות. מה עושה הלב? הוא שולח מייל או פאקס, או יש אפילו, אני יודע שהיום יש איזה שיטות טכנולוגיות יותר מהירות אפילו ממיילים ופקסים, לא מעודכן בדורות החדשים, אבל יש כל מיני שיטות. לאן הוא שולח את זה? למוח ששם אצלהם זה סבי דה באתונה, זה חכמי אתונה. הוא אומר, תראה, אני רוצה איזה סוג של תאווה, אני רוצה להחריב מדינות, אני רוצה להרוג אנשים, לא נעים לי לעשות את זה בצורה בלי שום סיבה, בוא תצדיק אותי. המוח אומר לו, אין שום בעיה, חכה 3 דקות, 13 הצדקות יורדות מיד לתוך הלב, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, הכל מותר לך, מותר לך, מותר לך, הכל נכון. כשהיטלר ימח שמו וזכרו, המנהיג של האומה התרבותית ביותר, הנאורה ביותר באירופה, זה אור לאירופאים, גרמניה זה היה אור לעולם. זה כל התרבות והמדע והאומנות וקונצרטים, ואיזה דרך ארץ, ואיזה נימוסיות הייתה אצלהם. הגרמנים זה מה שכולם למדו מהם, מהגרמנים. אבל כשזה המלאק, הם המלאקים. כשהמלאק עלה לשלטון, הוא לא יכול להגיד, אני רוצה להרוג את היהודים. מה, זה לא מוסרי, זה לא תרבותי, זה לא יכול להיות.
נעשה דרך להגיד להשמיד עם שלם, להשמיד, להרוג בני אדם, אחרי הכל הם בני אדם. איך היטלר עכשיו עונה לתשובה הזאת? אבל זה, הנה, הלב העמלקי שולח למוח העמלקי, אומר לו, תשמע, יש לי איזה בעיה, אני רוצה להשמיד אותם. כי אני לא יכול לבוא להגיד שאני סתם רוצה להשמיד אותם כי אני עמלקי, אני חייב איזה הצדקה. המוח מיד שידר לו, אמר לו, אין שום בעיה, אתה מעולם לא הורג בני אדם. הגרמנים, היטלר ימח שמו וזכרו, מעולם לא היה לו, הוא ידע שהוא לא הרג אף בן אדם. מה, איך לא? יהודים זה לא בני אדם. זה פותרים את הבעיה בקלות. מגדירים שיהודים זה לא בני אדם, זה עד רבה. בתכונות שלהם, הם בכלל, זה גדר של מזיקים, הם דומים לבני אדם. כן, נכון, יש להם שתי עיניים, שתי אוזניים, אז עוד לא ראיה שהוא בן אדם. ובקלות מורידים תיאוריה לעולם שהם מזיקים ומחריבים את כל התרבות האנושית. מאותו ברגע ואילך, הכל מוצדק, זה הדבר הכי מוסרי לעשות את זה. יש פה מזיקים לתרבות האנושית, וחייבים להשמיד אותם, אבל זה לא, אנחנו לא הורגים בני אדם. זה הדרך של הקליפה. לכן חייב היה להיות ביסוד של התרבות של כל מאז ועד שיבוא משיח צדקנו, המושג הזה שנקרא סבי דבאתונה. זה החוכמה שמצדיקה את כל הרוע בעולם. אז היסוד זה אתונה, זה חכמי אתונה. המקדוניה זה הרצון לשלוט ולכבוש ולהילחם, זה נקרא הגבורות דקליפה. הגבורות דקליפה, הם רוצים להילחם לשם מלחמה. איך אמר לי יהודי, שהיה הרבה שנים, הוא היה רגיל, היה בתוך מקום לא פשוט, בעולם הפשע. הוא אומר, ככה גדלתי, יש לי גרסה דיאנקוטה, האבא שלי לקח אותי לזה, היה לוקח אותי בתור ילד, סיפור אמיתי, בתור ילד לקח אותי לשודים, חינוך, ככה הוא הביא שצריך לחנך. ברוך השם, בגיל 30-32, בהערה אלוקית מופלאה ביותר, חזר בתשובה. אז הוא אמר לי, אתה יודע מה היה לאחד הדברים הכי קשים? אחד הדברים הכי קשים, לא להילחם, לא לעשות פשעים. הוא אומר, אני לא צריך כסף, לא צריך לא כסף, לא כבוד. פשוט זה המציאות של החיים שלי. ככה אני יודע שחיים, מתכננים משהו, נלחמים, באים בלילה, ערבים, יורים וכן הלאה. אז הוא אמר, לא בשביל כבוד ולא בשביל כסף. זה היה המציאות חיים. זה נקרא, זה מוקדוניה, זה המלחמתיות, הכעסים, ההקפדות, זה נקרא זו דה סיטרה אחה, זה הגבורות דה סיטרה אחה. זה הצד של מוקדוניה, וספרטה, זה היום מאוד נפוץ העניין של ספרטה, לא דווקא בגלל העניין של הספורט, קשור לזה, זה למעשה כל התאווה הידועה. כל הערצת הגוף, החן של הגוף, שקר החן ואבל היופי, זה, והספורט, זה מספרטה. השלוש נקודות האלה הם למעשה שורש של כל מהלך הקליפה והתאומה בעולם. זה השורש שלהם. אבל אחת הנקודות הקשות לבירור בזה, זה פסוק בפרשת נוח. יפת אלוקים ליפת, וישכון בו עלי שם. מה זה הפסוק הזה? השלושה בנים של נוח, ממנה בעצם, מהשלושה בנים של נוח, נפוצו בעצם כל האנושות. הרי העולם נמחה, ואז במבול, וכתוב בספרים הקדושים, שאחרי המבול, זה קרה בערך 300 שנה אחרי המבול, זה בדור ההפלגה, הצאצאים של שם, חם ויפת, התחיל, משם נפוצה כל הארץ. זה כתוב בפרשת נוח, בסיפור של דור הפלגה. יפת, הבנים של יפת נדדו לכיוון אירופה, הבנים של חם לכיוון אפריקה, שם זה מארץ כנען ולכיוון אסיה. אסיה במקור של הזה, זה לא אסיה, זה אשיה. למה זה אשיה? על שם שם. אסיה זה למעשה המקור של אסיה, זה על שם שם. היפת הם עלו לכיוון אירופה, יוון זה הבן הבכור של יפת, זה הנכד של נוח למעשה, גומר ומגוג, זה כל הזה צאצאים של יפת. והתורה מספרת לנו, בגלל המצווה שיפת השתתף בכיסוי, העניין של כל הסיפור שהיה עם נוח ועם כנען, אז יפת אלוקים ליפת וישכון בו עלי שם. מה זה יפת אלוקים ליפת? קודם כל יש להם חן. הקדוש ברוך הוא נתן להם חן. לכן גם
גם התרבות וגם האנשים האירופאים רואים שהם יותר נעים, לאו דווקא אנשים, אבל יש חן, אם אנחנו לוקחים את מדינת אפריקה, יבשת אפריקה, לעומת יבשת אירופה, אז אנחנו רואים שכל הדורות זה היה הרבה יותר תרבותי, הרבה יותר מסודר בניקיון וכן הלאה. זה מהברכה יפת אלוקים ליפת. המשך הברכה וישכון בעלי שם זה קצת בעיה. מדוע? כי פה הם מתקשרים בעצם גם עם החוכמה. עם החוכמה. כי שם זה, אוהלי שם זה הכוונה, זה עניין של החוכמה ושל התורה. היניקה, הקבלה של החכמים היוונים, שהם צאצאי יפת, זה הכל מהברכה והשכון בו עלי שם. משם אז בעצם הם קיבלו את החוכמה שלהם. אבל מכיוון... שרה הייתה מצאצאי נוח? כל האנושות הייתה מצאצאי נוח. בין נוח לתרח, אביו של אברהם אבינו, 10 דורות. בין אחרי בין, זה מנוח עד לאברהם אבינו. אמרתי אבל בסברה שאומרים שכאילו ששרה הייתה בת נוח. או של גיבוד של אנשים. אם היא הייתה אחות של אברהם. לא, לא, לא. לא, לא זה. יש, יכול להיות שאתה, לא אתה מתכוון, תמר, אשת יהודה, יש אומרים שהיא בת שם. הבן של נוח, הנכדה של נוח, אולי זה הכוונה. אבל בכל אופן זה נשיר, זה, היא הייתה בת של הרן, אח של נוח, של אברהם, סליחה. בפרשת נוח, אפשר לראות, סוף פרשת נוח, יש את כל, ממש את כל ההשתלשלות, בצורה מאוד מדויקת. זה כתוב מפורש, הדברים. בסוף פרשת נוח. אז יפת, בגלל שיפת אלוקים ליפת, זה החן, החן החיצוני, וישכון בו עלי שם, זה ההתקשרות שלו עם החוכמה. לכן חכמי יוון יכלו ללמוד מחכמי ישראל את החוכמה, מצד הברכה של נוח. ואז הם הגיעו, מכיוון שהם כבשו את העולם, את כל העולם, הם הגיעו לארץ ישראל. ובהתחלה, כשהם הגיעו לארץ ישראל, הראשון שהגיע לפה זה היה אלכסנדר מוקדון, אז רואים את גודל הביטול של היוונים לעם ישראל. עם כל החוכמה שלהם, עם כל העוצמה שלהם, עם כל הכוח שלהם, הם, לא רק שהם לא עשו שום דבר לעם ישראל, נהפוכו. הם נתנו עוד אזורים ועוד שטחים. אלכסנדר מוקדון בעצמו היה תורם הרבה הרבה מאוד כסף לבית המקדש. כל שנה הם היו שולחים הרבה כסף שיהיה להם זכות בבית המקדש ליוון. מדוע? מדוע זה בעצם קרה? כשבנו את בית המקדש השני, עם ישראל היה מאוד חזק בתורה. זה היה, אז כמו שאמרנו, אנשי כנסת גדולה, בפרט אחר כך שמעון הצדיק, שזה היה הנהגה תורנית מאוד מאוד חזקה. כשעם ישראל מאוד חזק בתורה, צריך לדעת, המציאות הטבעית, גויים מתבטלים לעם ישראל. הם בפשטות מתבטלים לעם ישראל. לא צריך לשכנע אתם שום דבר. נהפוך הוא, הם יבואו לפה כדי הם יראו זכות בכלל שאנחנו נדבר איתם. לא משנה איזה גוי, חוץ מהמליקים שזה הרע הגמור. אבל האומות, הגויים, הם מתבטלים לעם ישראל. כי מציון תצא תורה, הוא דבר השם מירושלים. כל העולם רוצה לדעת מדבר השם. גם הגויים רוצים לדעת מדבר השם, לפי בחינתם, לפי מה שהם יכולים לקבל. הבעיה הייתה שהתחילו לבוא הרבה יוונים לארץ, ובהתחלה, כמו שאמרנו, ב-50, אפילו יותר, שנה הראשונות של... מתקופת אלכסנדר מוקדון, הם היו באים לפה מתוך ביטול גדול מאוד. אבל יפת אלוקים ליפת וישכון בו עלי שם, החוכמה היוונית, החן של היוונית, לאט לאט, לאט לאט התחיל לטפטף טיפות טיפות לתוך עם ישראל. והטיפות האלה, כל הנפילה של עם ישראל. זה צריך לדעת. מה זה הטיפות האלה? זה נקרא טיפות חן. התורה אומרת לא תכונם, לא תיתן להם חן. זה צריך לדעת, אחד הדברים הכי קשים בעם ישראל זה מתחיל מזה שאנחנו נותנים חן לגויים, נותנים להם איזושהי צורה של חשיבות, הערכה. זה, כמובן שהיסוד והשורש תמיד תמיד זה מתחיל מהתאווה הידועה, יש פה איזה מציאת חן מצד התאווה הידועה, ברגע שכבר יש איזו נקודה של התאווה הידועה, מכאן זה כבר נכנס, תראה גם
שמע, הם חכמים, יש להם, יש טעם לדבר איתם. מה אתה, עשית אותם עם חיות, בוא תדבר איתם, תשמע מה, מה שיש להם להגיד, אברה, אולי תשכנע אותם שהתורה האמת, אולי תלך לעשות הפצה באתונה, במוקדוניה, אולי תעשה שם הפצה תורה, וכן הלאה. והמציאת חן, ברגע שאנחנו, הגויים מוצאים חן בינינו, מיד בשלב הבא, הם מתחילים לשלוט עלינו. זה תהליכים שקורים, זה לוקח קצת זמן, אבל צריך לדעת, כל אומה ששלטה על עם ישראל, השורש הזה, הם מצאו חן בינינו. לא תכונם, עברנו על, נתנו להם חן. החן הזה שנתנו להם, גורם לנו בעצם להתבטל אליהם. והביטול אליהם, הביטול אל האומות של הגויים, השלב הבא זה כבר, הם כבר שולטים עלינו, עוד שלב הם כבר גוזרים עלינו גזרות. זה היה התהליך למעשה באיך יוון נכנסה לתוך מציאות ארץ ישראל. אחרי אנטיוכוס אפיפנס, זה האנטיוכוס המפורסם, הוא עלה לשלטון, זה היה 160 שנה אחרי שהתחילו לבנות את בית המקדש. זאת אומרת, זה התהליך של קרוב ל-140-130 שנה מהמפגשים הראשונים בין עם ישראל ליוונים. אכן שמצא חן בינינו, מכאן התחילו המתייוונים, כל מושג של המתייוונים, מהמושג של המתייוונים זה המלחמות של החשמונאים. ואז למעשה הבעיה הגדולה, תמיד הבעיה הגדולה, זה לא הגויים, זה אנחנו בעצמנו. אנחנו עושים לעצמנו את הבעיות. התחיל להיות תרבות בארץ, מה שכולם מכירים את זה, את המושג המתייוונים. המתייוונים, היה הרבה דרגות בעניין של המתייוונים. אבל העניין של ההתייוונות זה שהתרבות היוונית, החן היווני, התחיל למצוא חן בעינינו, יוון מתחילה לשלוט עלינו ולגזור עלינו גזרות. עד שמגיעים למצב, אין לנו לכתוב על קרן השור, לכתוב על דלתות, אין לנו חלק באלוקי ישראל. זה הגזרות, אסור לשמור שבת, אסור לקדש את החודש, ואין סוף גזרות שהם גזרו. עם ישראל מאוד מאוד נהר אחריהם. אז היו הרבה מאוד מעם ישראל, בעצם קיבל את התרבות היוונית. למה לא? תבינו את הקדמה, זה, אל תהיו פנאטים, מה הבעיה? יש אפליקציות מאוד מאוד מעניינות ותרבותיות באייפון. וכבר משם זה התחיל. אין שום בעיה. ואפשר לעשות מסעדה יוונית סינית בהכשר של הבדץ, ומה יש מלצריות זה? קודם כל, מי אמר שהם לא צנועות? מה אתה מחליט מראש שהן לא צנועות? מי אמר שהן לא צנועות? חוץ מזה, גם הם פרסמו שכל מי שרוצה לשמור את העיניים, הם מסדרים לו שולחנות כאלה עם הפנים לקיר, כך שאתה לא צריך לראות שום דבר. זה מוצאים בהכשר בדץ על כל דבר. אבל באמת, צריך לדעת, הסיט רעך לא צריכה דווקא שזה. הסיט רעך, היא נכנסת לתוכנו בזה שהם מוצאים חן בעינינו. ברגע שהם מוצאים חן בעינינו, זה הפתח שהם נכנסים. זה, אנחנו אומרים, לא תכונם, לא תיתן להם חן, הם נכנסים לתוכנו. ואז היה מצב מאוד מאוד חריף, הם שלטו בירושלים, הם שלטו כבר כמעט בכל ארץ ישראל, עד כדי כך שמי שרצה לשמור תורה ומצוות, היה חייב לברוח להרים, להרים בהי, זאת אומרת, ליערות, להרים, וגם שם הם חיפשו ורדפו, ואז בעצם התעורר מתתיהו וחמשת בניו למלחמה כנגד היוונים, שכמו שאמרנו, זה עד זמן הנס היה 20 שנה, שזה היו מלחמות ניסיות מאוד, עם ניסים מאוד גדולים. הם פעלו, החשמונאים פעלו פעולה רוחנית שלמעשה זה לכל הדורות, ואפילו יש בכמה מקומות בחזל שהעתידים המועדים להתבטל וחנוכה ופורים לא התבטלו. עכשיו, רק צריך לדעת שאין הפירוש שהמועדים התבטלו כפשוטם. זה לא הכוונה שזה יתבטל כפשוטו. המועדים הם נצחיים. אבל על כל פנים, מדברי חזל אנחנו רואים שאפילו בזמן שיבוא משיח צדקנו, באלף השביעית, בימות המשיח, יהיה חשיבות לעניין של חנוכה. זה פעל פעולות רוחניות מאוד גדולות גם לאלף השביעית, לימות המשיח. עוד מעט אנחנו נראה קצת מה הפעולה הרוחנית שהם פעלו החשמונאים, אבל הנקודה אחת שצריך לדעת מה הייתה הזכות שלהם שהם פעלו כזאת פעולה.
מדוע הם זכו, מה הייתה העבודה שלהם שהם זכו להמשיך כזה אור גדול, שזה לא היה רק נס לזמנו, זה נס לכל הדורות. אז כתוב שבחשמונאים היה להם שלוש נקודות. שלוש נקודות שבעצם זה היה כל המהות שלהם. הדבר הראשון, כל מעשיהם היו קינת השם צבקות. הם הצאצאים של פנחס, בקנו את קינתי, הם הלכו בדרכו של פנחס. מה זה הכוונה בקנו את קינתי? לא היה להם שום אינטרס או הרגש או רצון אישי בכל המלחמות האלה. כאב להם המצב הרוחני של עם ישראל. זה היה מאוד מאוד עמוק פנימי ושלם אצלהם שהם לא עשו שום נקודה מצד איזשהו רצון, כבוד או עניין אישי שלהם. הם מצידם, הם היו כאלה ברסלברים, היו כהנים, ברסלברים, כל היום האלה מתבודדים, דבוקים בקדוש ברוך הוא, מה להם ולמלחמות? הם בכלל לא יודעים להילחם. בבחינה הזאת היו. אבל כשהם ראו את גודל הפגם והירידה הרוחנית והקלקול הרוחני שקרה בעם ישראל, הם יצאו מתוך כאב אמיתי מאוד לכבוד השם. זה היה הנקודה הראשונה של החשמונאים, והם צאצאיו של פנחס, והתקיים אצלהם בקנם את קינתי. זה היה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, של שהם פעלו מתוך אהבת ישראל מאוד גדולה, כי עם ישראל היה מאוד חשוב להם, והם מאוד, הם מאוד חרדו, היה להם פחד מאוד גדול, מה יהיה עם ישראל, לאן עם ישראל יגיע בשלב, אם לא יהיה פה איזשהו שינוי בכל המהלך הזה. וזה היה הנקודה השנייה שלהם. הנקודה השלישית שלהם זה היה, מתתיהו הוא בערך בין שנה לשנתיים אחרי תחילת המרד, המלחמות, הוא נפטר כבר, הוא היה מבוגר. הוא התחיל את המרד במתתיהו, והוריד לאחד השרים שלהם, הדוכסים שלהם, הוריד לו את הראש, מתתיהו, וככה התחיל המרד. אבל בעצם רוב המלחמות היו על ידי יהודה, הבן של מתתיהו. מתתיהו מינה אותו להיות, זה נקרא כהן משוח מלחמה, הוא שמע, שפך עליו שמן, עשה את כל הלכות משוח מלחמה, הוא היה כהן משוח מלחמה יהודה. ויהודה היה לו טכניקות וטקטיקות צבאיות שלא הכירו אז בעולם. זה הנקודה השלישית. הטכניקה, המנהיגות הצבאית שלו הייתה מאוד מאוד מיוחדת. לפני כמה זמן פגשתי איזה קצין גבוה בצהל, אז אמרתי לו שאחד הבעיות של צהל היום שהם לא לומדים, בגלל שהם לא לומדים היסטוריה והיסטוריה יהודית, אז הם לא יודעים איך להכין את הצבא. אם צהל היה מאמץ את השיטות של יהודה המכבי, היינו רואים פלאות. אף אחד לא היה מדבר איתנו, לא האיראנים, לא החמאס, לא שום דבר. מה הייתה הטכניקה שלו? היה לו שיטות אימונים והכנה לקרבות מאוד מיוחדת. היה להם אזור אימונים מיוחד שנקרא המצפה, כתוב במגילת החשמונאים, זה צפונית לירושלים. יש אומרים שזה באזור קבר שמואל הנביא, יש אומרים שזה קצת יותר צפונה, אבל זה האזור. ולפני כל מלחמה הם היו מתאספים שמה ומתכוננים למלחמה, מתאמנים שמה באזור של מצפה. ומה, איך הם היו? או יום, מיום עד שלושה ימים, תלוי, מלחמה גדולה, שלושה ימים, צריך הכנות, הרבה הכנות למלחמה, קרבות קטנים, זה היה יום אחד, יומיים. ואיך הם היו מתכוננים? דבר ראשון, היסוד הראשון בהכנות הצבאיות שלהם זה תענית. קודם כל לא אוכלים בזה, יוצאים למלחמה מתוך תענית. אחר כך מה עושים באימונים? יום שלם של התבודדות. ויהודה המכבי היה לו סדרים של תפילות, יש את התפילות, יש מדרשי חז"ל שיש את התפילות שלהם. ומה היה התפילות של יהודה המכבי? יהודה המכבי אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע שאני למדתי להחזיק סכין בשחיטה, אני יודע לשחוט בהמות, אני כהן, זה כל יש סכין ב-10 סנטימטר, היינו לומדים איך היא תהיה קשירה שלא יהיה טרפות, ואנחנו כל מה שאנחנו יודעים זה מסכינים, זה רק לשחוט בהמות בבית המקדש. מה לנו ולמלחמה? מה לנו, אנחנו לא יודעים להחזיק חרב, אנחנו לא יודעים להילחם, לכן תילחם אתה בשבילנו.
זה היה ההכנות, זה היה ההכנות הצבאיות של יהודה המכבי, וכדי שלא יהיה איזה אבא אמינה שבאמת אנחנו עשינו משהו, צריך לצאת למלחמה מתוך טענית. אדם בטענית הוא חלש, אז שלא יהיה איזה אבא אמינה, הם ראו, הם בקושי זזים כבר, אחרי שלושה ימים טענית, כמה הכוח יש לאדם, וכמה, מה הוא יכול להילחם. אז ככה הם יצאו למלחמות, וכל זה בעצם היה נקודת הענבה והביטול שהיה לחשמונאים. זו הייתה הנקודה השלישית של החשמונאים, זו הייתה נקודת הענבה נקודת הענבה והביטול שלהם, והם יצאו ככה למלחמות. במדרשים כתוב איך נערכו הקרבות. נערכו הקרבות, בדרך כלל זה היה יחס של על כל אחד מהחשמונאים, בין 50 ל-100 היו קרבות יותר, של 500 יוונים כנגדם, ואיך הם היו נלחמים. הקרבות אז זה לא כמו הקרבות היום באותה תקופה, כמו שידוע זה חרב, פנים מול פנים נלחמים עם החרב. אז יהודה היה עומד על גבעה, הוא רואה את המחנה היווני, היה אומר לאלעזר, אלעזר היה אח של יהודה והוא היה מאוד חזק, אז הוא אומר לאלעזר, אלעזר אתה רואה שם בצד הימני 1,000 יוונים, אתה לוקח את 1,000 יוונים. שמעון היה קצת יותר חלש, אז הוא נתן לו 800 יוונים בדרך כלל. ויוחנן, זה היה האח השלישי, שהוא היה קצת יותר חלש מהם, אז הוא היה מקבל בדרך 500-600 יוונים, יהודה בעצמו היה הולך על 3,000 יוונים. עכשיו, מה הכוונה? היו שופסים חרב ביד, רצים ל-1,000 יוונים, ככה היה זה, רצים ל-1,000 יוונים, מזיזים את החרב ימין השמאלה, ומנצחים את היוונים. זה ככה קרה, זה מה שאנחנו אומרים, מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, זה הכוונה, ככה היו הקרבות. ואז למעשה פעלו שני ניסים, שתי בחינות של ניסים. הנס הראשון זה עצם הניצחונות, הנס השני זה העניין של המנורה שדלקה 8 ימים מפח אחד של שמן. בספרים הקדושים בפרט, כמו שאמרנו בהתחלה, בעיקר מכתבי רבנו אריה הקדוש, יש הרבה לימוד מה בעצם היה פעולת החשמונאים. הכוונה, מה פעולת האור של חנוכה? מה זה העניין של חנוכה? כי לכל חג יש השתלשלות רוחנית ופעולה רוחנית מסוימת לחג עצמו, לעניין עצמו. מה העניין של חנוכה? יש כמה בחינות, כמה נקודות בעניין של חנוכה. הנקודה הראשונה זה שרבנו ארי כותב את זה, הוא מזכיר את זה כמה וכמה פעמים. הוא אומר, יש 10 מידות שכנגד 10 ספירות, וידוע בספרים הקדושים שעבודתנו זה לברר את המידות האלה. ורבנו ארי כותב את זה בכמה מקומות, שהמידה הכי קשה לבירור ולתיקון זה נקרא מידת ההוד. זה מידה מאוד, מאוד קשה, זה למעשה מידת ההוד, הנצח זה הרגל הימנית עד העקב, אז יש עקב דה נצח, והרגל השמאלית זה רגל ההוד, והעקב דה הוד, זה הבירורים של העקפת דה משיחה, זה יקרה לברר את העקביים של הנצח וההוד, והכי קשה זה לברר את ההוד. ההוד זה המידה הכי קשה, ועל זה כתוב במגילת איכה, בפרק א' במגילת איכה, נתנני שוממה כל היום דבה. זה פגם ההוד. פגם ההוד זה נתנני שוממה כל היום דבה. לידוע כי דבה זה היפוך האותיות של הוד. אז זה הקלקול. בפסוק הזה נרמז, והרבה, כל הספרים הקדושים מביאים את זה, שזה מרמז על הקלקול הגדול שהיה, ועד ביד משיח צדקנו צריך לתקן את ההוד עד העקביים, שהכי קשה. אומר חידוש נפלא מאוד רבנו ארי, הוא כותב את זה בכמה מקומות, אומר שמתתיהו היה הראשון שהתחיל לתקן את מידת ההוד. מידת הנצח כבר תוקנה על ידי שמואל הנביא, שכתוב עליו נאמר נצח ישראל, וגם נצח ישראל לא ישקר. זה מרמז ששמואל הנביא התחיל לתקן את מידת הנצח, אבל מתתיהו הוא הראשון שהתחיל לתקן את מידת ההוד. ורבי נתן כותב בליקוטי הלכות, וזה מובא בעוד ספרים, שמשיח בן דוד ישלים את התיקון של מידת ההוד. לכן חנוכה זה כולו עניין, הדבר הראשון, היסוד הראשון של חנוכה, תיקון מידת ההוד. כל הכוונות של חנוכה זה לכוון את זה בעניין של ההוד. זה כך מובא בספרים הקדושים. כמובן שאנחנו צריכים תמיד לראות מה השייכות של זה לעבודה הפרטית שלנו. כשאנחנו אומרים לתקן את מידת ההוד, בעצם מה זה אומר? מה הכוונה לתקן את מידת ההוד? כי כל דבר שיש בעולמות זה כלל גדול. כל דבר שיש בעולמות יש בנפש. זאת אומרת, כל
הכוונות והעולמות והספירות והייחודים, הכל בעצם זה, יש לזה התגלות וביטוי, זה נקרא בציור הנפש, בכוחות הנפש ובעבודה שלנו הנפשית של כל אחד מאיתנו. עיקר זה תיקון מידת העוד, זאת אומרת גם העבודה הפרטית שלנו, עיקרה זה תיקון מידת העוד. מהו התיקון של מידת העוד? מהי העבודה שלנו בעוד? אמרנו, הקלקול זה דבה, כל היום דבה, והתיקון זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. זה התיקון של העוד, לכן קבעו שמונת ימי חנוכה אלה להודות ולהלל. להודות זה תיקון מידת העוד. עכשיו נסביר את זה קצת יותר בדרך העבודה. האדם בטבעו, הרבה פעמים מרגיש התמרמרות על כל מה שקורה. למה אתה מתמרמר? ברור השם, הרבה סיבות יש. זאת אומרת, לא שכולם, לא כל אחד חייב להחזיק את כל הסיבות, אבל יש סיבות של התמרמרות, ולכל אחד כבר אוחז בכמה חלק מהסיבות. אחד לא הולך לו בפרנסה, אחד הוא בכל דבר שהוא עושה הוא כישלון, אחד זה, יש לו כל הזמן מבזים אותו, אחד אשתו דואגת לו כבר לצמצם אותו, ואם אשתו טובה אז הילדים מצמצמים אותו, אם הילדים בסדר ההורים שלו מצמצמים אותו, גם אם ההורים שלו אז הבעל הבית. אז כל אחד יש לו, לכל אין, ברוך השם, הרבה דרכים למקום, אין יהודי שאין לו בערך בין 13 ל-26 סיבות כל יום להיות בצמצום ובצער. זה העניין ההתמרמרות, זה הרגשת ההתמרמרות בנפש, לא טוב לי, לא בסדר. רגע, אבל על הסיבות שאתה מתמרמר, האם יש כנגד זה גם קצת טוב? סתם, ככה במציאות שלך, יש קצת טוב במציאות שלך. זה, על הטוב שיש לנו אנחנו לא מתייחסים. לפני שאדם נכנס לעבודה של תיקון מידת העוד, בטבע אדם לא מסתכל על הטוב. הטוב זה מובן מאליו. זה ככה, זה מששת ימי בראשית נקבע שיהיה טוב. מה שלא בסדר זה קלקול בעצם, שעליו אני צריך להתמקד רגשית ונפשית על הדבר הזה. מה זה גורם לאדם? זה גורם לאדם כל היום ללכת ממורמר, לא בסדר לי ולא טוב לי פה ואני לא מצליח בזה, וכל אחד עובר את הבירור הזה. זה למעשה כל היום דבר, זה כל היום מתמרמרת על המתלונן, שאדם מתלונן שלא בסדר. תיקון מידת העוד זה לראות איך כל הבריאה וכל המאורעות וגם כל הצמצומים שעוברים עלינו הם כולם רק לטובה. זה נקרא תיקון מידת העוד. זה מאוד מאוד קשה לתקן את זה ברוחניות, את הדבר הזה. כי השלמות, אנחנו אומרים את זה בתור התמרור בדרך, לא שאנחנו שמה, אנחנו אומרים לאן צריך להגיע. למעשה, כל הרגשה של כעס, או כל הרגשה של עצבות, שורשה ומקורה בקלקול מידת העוד. ברגע שאדם יודע, כמו שרבנו אומר בתורה ד', כשאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא, אז ברגע שאדם יודע את זה, את הנקודה הזאת, למעשה הוא לא כועס והוא לא עצוב. זאת אומרת, כל כעס וכל עצבות מגלים, בעצם זה סימנים, שנדע כמה אנחנו עדיין רחוקים מתיקון מידת העוד. כי אפשר לכתוב מאמר נפלא מאוד, פשט רמש דרס סוד, שאיך הכל לטובה. כל מה שקורה בעולם זה הכל לטובה, אפשר לחשוב על זה תורות נפלאות בפשט רמש דרס סוד. השכל שלנו מבין את זה, ברוך השם. בדור שלנו גם זה דבר גדול, זה לא בטל. היום בדור שלנו רק להבין שרק להסכים בשכל שהכל לטובה, זה כבר דבר גדול. אבל להרגיש בלב שהכל לטובה ולהיות מחובר עם המקום הזה, כמה זה קשה, כמה קשה הדבר הזה, כמה קשה להרגיש בלב, מה הסימן, כי אנחנו צריכים לדעת, השכל מכסה את מה שהלב מרגיש, צריך לדעת, השכל מסתיר את זה, לכן הרבה פעמים צריך סימנים לדעת איפה הלב באמת נמצא. בעניין של תיקון מידת ההוד, הסימן, כמה זכינו לתקן את ההוד, מה הסימן, כמה אנחנו זוכים להימנע או להתרחק מעצבות וכעס. כי כל כעס וכל עצבות זה סימן שבלב עדיין לא קנינו את מידת ההוד. כמובן, זה עבודה של כל החיים, זה לא דבר פשוט. אנחנו אמרנו את זה כתמרור בדרך, אף אחד לא יחלש בדעתו כמה אני רחוק מזה, כי כולנו רחוקים מזה, זה אף אחד שלא ירגיש שיש לו איזה מעלה אישית בזה שהוא רחוק, זה כולנו יש לנו את המעלה הזאת, שרחוקים מזה. כי ככל שאדם מתחבר עם ההוד, הוא לא כועס והוא לא עצוב.
ועד רבה. ההתחברות עם מידת ההוד זה השור של השמחה. הניצוצות השמחה זה ניצוצות ההוד, זה בעצם ניצוצות השמחה וההודעה לקדוש ברוך הוא. אז זה התחיל, את זה התחיל לתקן מתתיהו, וזה כתוב בזוהר הקדוש בכמה מקומות, ובכל הספרים שאחרי הזוהר זה כתוב, כל שורש הגלות זה מידת ההוד. וזה פלא שכל המאורעות של העולם בעצם הכל הם כמו ששלמה המלך אומר, וגם את העולם נתן בליבם, הכל בתוך הלב שלנו. כל ההיסטוריה וכל מאורעות העולם זה הכל בתוך בתוך הלב שלנו. והבירור הכי גדול זה הנקודה של בירור מידת ההוד. בבירור של מידת ההוד צריך לחלק את זה לשני חלקים, את הנקודה הזאת. חלק אחד זה הכישלונות, הביזיונות, כל מיני צמצומים, כל מיני צער שאנחנו עוברים, זה חלק אחד בתיקון מידת ההוד. אמנם זה לא קל לקבל כל ביזיון וכל כישלון, לקבל את זה בשמחה ולהבין שזה לטובתנו, זה לא דבר קל, אבל אנחנו יכולים להבין, זה מובן, זה מובן. זאת אומרת, יש שכל שאנחנו יכולים להבין שגם הביזיון וגם השפלות וגם הכישלון זה לטובתנו הנצחית. זה אנחנו יכולים להבין את זה. אבל יש בחינה במידת ההוד, בבירור מידת ההוד, שהיא גם קשה להבין, וכל שכן קשה גם לעבוד עליה. ומה היא? שגם בירידה רוחנית, שגם שאנחנו כביכול יורדים למקום שהוא כנגד התורה, בעצם יש שם גם כן נקודה שהכל לטובה. עם זה מאוד קשה לקיים את זה ולהבין גם את זה, איך זה יכול להיות. אנחנו מדברים גם, בזה כלול גם הירידות הרוחניות גם נגד התורה, גם מה שנקרא עבירות. גם בזה יש נקודה לטובה. זאת אומרת, לצריך לעלות, משם הכי קשה לעלות את ניצוצות ההוד. לראות שגם שם בעצם הכל לטובה, זה מאוד מאוד קשה להתחבר. לדבר עם הנקודה הזאת. עכשיו באמת, לא רק שזה קשה, זה גם מסוכן. כי רגע, הירידות הן גם לטובה, אז אפשר לחזור בתשובה עוד חודש. אדם, אני אוסף עוד ניצוצות של ההוד בינתיים. יש אולי איזה מסיבה שיש שם הרבה ניצוצות של ההוד, אני אלך לאסוף אותם, את הניצוצות של ההוד שם, אם זה כך. לכן, זה באמת זה קשה. הבירור הזה, זה בירור מאוד קשה את הנקודה הזאת. אז אנחנו צריכים לדעת איך להתבונן בזה ואיך לעבוד בזה. דבר ראשון, שאף אחד לא הולך להתנדב להביא ניצוצות של הוד משום עבירה או מסיבה. קודם כל אנחנו לא מתנדבים. אם הקדוש ברוך הוא יודע שמישהו צריך לעשות את זה, זה צריך להיות כפייה דתית. אז זה חייב להיות בדרך של כפייה. אסור לבן אדם לבחור לעשות בירור. כי אם אדם יבחור לעשות בירור בתוך הקליפות, אז הוא יישאר שם גם. הוא גם לא יצא. זה חייב להיות כפייה דתית, הדבר הזה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אם אדם חלילה נכשל, הוא עבר על משהו של התורה, יש לנו מצווה מפורשת, צריך לעשות תשובה. זה חלק ממצוות התורה. ושבת עד השם אלוקיך. אדם שלא נכשל במשהו, התורה אומרת לנו, תעשה תשובה לדבר הזה. הבירוש של מידת ההוד לא סותר את זה. צריך לחזור בתשובה. ועדיין שצריך, אדם נכשל, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, אני מצטער, תעזור לי לא להגיע לשם, כמו שכתוב בהלכות תשובה. ועד רבה, ועדיין צריך לעשות את זה. הבירור של הנקודה של ההוד זה נקודה קצת אחרת. זאת אומרת ככה, אנחנו לא מתנדבים ללכת לעשות בירורים בקליפות, זה דבר ראשון. דבר שני, וגם אם אדם נכשל, עדיין כאמת, הוא מחויב במצוות התשובה. כלומר, כי זה פשט התורה. אבל כשאדם חוזר בתשובה, השאלה איך הוא חוזר בתשובה. זאת אומרת, הכוונה איך הוא חוזר בתשובה, איך הוא מקבל את זה בנקודה הפנימית, איך הוא מסתכל, איך הוא משיב את זה בעצם לליבו את נקודת התשובה. ויש בזה דבר, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כמו שאמרנו את זה לפני כמה שבועות, הזכרנו את הנקודה הזאת, ושדוד המלך לקראת סוף ימיו, הוא אמר את הפסוק הידוע, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. הבירור זה ניפלנה ביד השם. פירוש הדבר, כשאדם נכשל, אז הוא צריך, כמו שאמרנו, הוא צריך לעשות תשובה. אבל, בסדר, תשובה חייבים לעשות, כי זה התורה וזה מה שהתורה אומרת לנו. אבל השאלה היא פה, שהאדם, איפה אתה נמצא עכשיו שנפלת? וזה הנקודה של הבירור. כשאדם נכשל, אדם עבר על התורה באיזשהו עניין מסוים, אולי בכמה עניינים, לא משנה. איפה אדם נמצא? כשאנחנו רואים את השאלה הזאת, זה הולך לכל יהודי בכל מצב שהוא. זה גם על כללות הדור, זה גם על השיגונות הכי גדולים, יהודי. הוא נפל, לאן הוא נפל?
זה דוד המלך, שהוא תיקון הרגל הרביעית של המרכבה, הוא גילה את היסוד הזה נפלנה ביד השם. מה הכוונה? יש שתי בחינות בפנימיות של המחשבה וההרגשה והדעת של האדם, האם אני ביד של השם או אני ביד של הסתרחה. אם אני ביד של השם ואני עושה תשובה, אבל אני עושה תשובה מתוך שאני נמצא בידיים של הקדוש ברוך הוא. אני לא עושה תשובה כי אני ביד של הסתרחה ואני רוצה לעשות תשובה כדי לצאת משם. לא, יהודי תמיד, גם בנפילות, גם נפלנה, זה ביד השם. תמיד אנחנו ביד השם. והיצר הרע, שזה הקליפה של הבירור הזה, היא טוענת לנו, ויש לה תורות, יש שירד, כל ספר בקדושה שיורד, יורד כנגדו ספר בקליפה. ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי סמ"ם, ליקוטי הלכות, ליקוטי הלכות סמ"ם. זה הפירוט של התורות של הסמ"ם. כשהיסוד שלו זה לשכנע אותנו, זה דבר מאוד חריף, זה לשכנע אותנו, אם נכשלת, בפרט שאתה רואה שאתה לא יכול לצאת מאיזה יצרה מסוים, יש לך יצרה של כעס, של אתה לא יכול לשמור את העיניים, אתה לא יכול לשמור על המחשבה, אנחנו מדברים על הדברים העדינים, אתה לא יכול לשמור על זה, אז היצרה בא ואומר לאדם, מלכותי סמ"ם, כתוב בתורה א', אתה בידיים שלי. אתה לא בידיים של הקדוש ברוך הוא, אתה נדחית מהקדושה, אבל כתוב ולא ידח ממנו נידח, יש כתוב, בנקודת סמ"ם כתוב, נכון, הם לא מכחישים את זה, כי הם לא מכחישים אף פעם את חז"ל, הם אף פעם לא מכחישים את חז"ל, אבל זה כלל גדול שלא ידח ממנו נידח, אבל תזכור שבחז"ל כתוב גם שמכל כלל יש יוצא מן הכלל, אתה יוצא מן הכלל של זה, שלא ידח ממנו נידח, אחד, יש כמה כאלה שכן נידחים. רבי צדוק כותב בספר תקנת השבים, שזה אחד הניסיונות הכי גדולים של האדם, שהיצר יכול להפיל אותו לחלישות דעת כזאת גדולה, אז שאדם יכול עכשיו, אין לי חלק יותר בקדושה. אני לא שייך כביכול לזה, נדחיתי. למה סמך מהם חשוב לו להביא את האדם לזה? כי ברגע שהוא מביא את האדם למקום הזה, מיד הוא מפיל אותו מכל המדרגות, מכל הזה. ואם האדם יודע שנפלנה ביד השם, שגם שנפלתי, אני עדיין בידיים של הקדוש ברוך הוא, מה הגילוי בין זה לבין זה? אדם שיודע שנפל לביד השם, הוא מלא שמחה, תקווה וחיזוק נפשי, ולעולם לא מתייאש מכל המעברים ולחזור בתשובה. אפילו אם עדיין לא חזר בתשובה שלמה, ועדיין עובר אליו עליות וירידות ומטוטלת, הוא כמו זה, גלגל ענק, וזה פעם למעלה, פעם למטה, ורק השאלה כמה סיבובים, באיזה מהירות הוא מסתובב בגלגל ענק. ואם כל זה אדם יודע, זה הדרך וזה העבודה, ואני לא נדחיתי מהקדושה. זה כשאדם יודע את זה, ואדרבה, והקדוש ברוך הוא שמח בעבודתי, רואה את הרצונות שלי, רואה את השאיפה שלי, כשאדם יודע את זה, הוא בוודאי יחזור בתשובה שלמה. הוא בוודאי יחזור בתשובה, למה? כי זה כל הזמן, הוא מתחבר בעצם עם איזה גנרטור, עם מצבר כזה ענק, שכל הזמן ייתן לו כוחות נפש להמשיך את כל הדרך של התשובה. כל החלישות דעת, זה בא... מהפסוק שכנגד הנפלנה ביד השם, נפלתי ביד הסתרחה, זה הסמך מם טועד, נפלת בידיים שלי. ברגע שיש הרגשה כזאת, האדם הוא נופל, הוא מאבד את הכוחות הנפשיים שלו, אין לו כוח לחזור בתשובה. אחד הסעיפים, כי זה כתוב בליקוטי סמך מם, בליקוטי ההלכות של הסמך מם, זה בהרחבה ובפירוש של הליקוטי סמך מם, כתוב שאם אתה נפלת, קודם כל, יסוד ראשון שתדע, אתה אשם בזה שנפלת. מה זה? האשמה עצמית. ברגע שאדם נכנס לתורה הזאת, אם במקרה הוא הגיע לליקוטי ההלכות הזה, של הסמך מם, ההלכה שנקראת, אתה חייב להאשים את עצמך בכל הכישלונות שלך, וממילא אתה קשור עם הרבה נשמות, אז הרבה נשמות ירדו בגללך, והחלק השלישי, זה בסעיף ג' שם, בהלכה הזאת כתוב, אתה מחריב את העולם ואת עם ישראל, אתה אשם בכל. ברגע שאדם נופל למחגשה ולמחשבה הזאת, צריך לדעת, אדם מאבד את כל הכוחות הנפשיים שלו. זה הסמך מהם אחר כך יכול לעשות ממנו כל מה שהוא רוצה. הוא יכול להפיל אותו למתחת, הרבה הרבה מדרגות מתחת לשול תחתיות. אז זה נקרא בירור הניצוצות של ההוד
שטוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון גם בנפילות וגם בירידות, ויש מקום כזה, יש מקום כזה. אמנם אנחנו יכולים לדבר על זה, קשה בדיוק היום להשיג את המקום הזה, אבל קצת שלעתיד לבוא יתברר לנו ויתגלה לנו שבאמת גם הירידות רק היו לבנייה נצחית של עם ישראל, וגם העבירות היו לבנייה נצחית. זה מה שחזל אומרים, זדונות מתהפכים להיות זכויות. איפה הבחירה פה? כשאנחנו מדברים על הרובדים האלה, שזה נקרא רובדים הפנימיות של התורה, אז יש בחירה להסכים שיש כזאת דרך של הנהגה של הקדוש ברוך הוא, ולא למרוד בו. זאת אומרת, אני אסביר את זה, תכף ניגע בנקודה הזאת. הבירור של ניצוצות העוד בנקודה הזאת, שעל כל ניצוץ קדוש בעולם הזה יש כוח של תומה שסובב אותו. כשאנחנו באים לברר, אנחנו קודם כל רואים את התומה, ואז צריך לפקוע אותה בדעת הנכונה, שהצדיקים מלמדים אותנו איך להגיע לניצוץ הקדוש, כלומר, איך להתעלות ולהתחזק ולהאיר את המציאות. אז לעתיד לבוא יתברר שזדונות מתהפכות להיות זכויות, זה שאנחנו נגלה שאפילו בעבירות בעצם זה רק היה תיקונים. יש מקום כזה, מה זה העליות הרוחניות מימות משיח ועלה, זה כל פעם מתברר ברובד חדש, הבנת כל המציאות מחדש לגמרי. זה פתאום מתברר לנו שמה שנראה בעינינו עכשיו רע, זה בעצם איזה טוב גנוז היה בתוך הרע הזה. זה המדרגות, עד שנגיע למצב, יש מקום כזה שאין שום הקפדה, אין שום טענה, שלמות גדולה מאוד בבריאה, בכל פרטי הבריאה. זה מעניין שיש, הגמרא במסכת סנהדרין, אומרת שם נקודה שמאוד לא, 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 לא מובנת בפשוטה. שם הגמרא בפרק, אלה שאליהם חלק לעולם הבא. הגמרא מדברת שם 14 דפים, מדף צדיק עד דף קוף דלת, שם הגמרא מדברת כל אלה שאין להם חלק לעולם הבא. מנשה זה מחלוקת, אחיו, ירובעם, גרזי וכן הלאה, כל אלה שאין להם חלק לעולם הבא. והתורה מביאה אין סוף ראיות והוכחות והסברים למה אין להם חלק לעולם הבא. אחרי 14 דפים, זה בסוף, בגמרא בקוף דלת, עמוד ב', לקראת הסוף, 4-5 שורות לפני הסוף, יש שורה אחת. ודורשי רשומות דורשו, כולם יש להם חלק לעולם הבא. כולם באים לעולם הבא. ככה הגמרא אומרת. בסופו של דבר, צריך להבין, 14 דפים, דרשתם לנו, הבאתם לנו ראיות, הוכחות, הסברים, למה אין להם חלק לעולם הבא? הדורשי רשומות דורשים שכולם יש להם חלק לעולם הבא. ואז הגמרא דורשת פסוקים, איך כולם באים לעולם הבא. אחד הפסוקים שהגמרא דורשת, עלי פלשת יתרואי, עלי אדום השליח נעלי. פסוק בתהילים. עלי אדום השליח נעלי, הגמרא מפרשת את זה ככה, מי זה אדום שכתוב נרמס פה בפסוק? דואג האדומי. מה זה השליח עליו את נעלי? אני אכניס אותו לגן עדן ואני אנעל אותו בגן עדן. לא רק שהוא יהיה בגן עדן, אני נועל אותו, אני לא אומר שלא לצאת מגן עדן. אני לא חושב שיש מישהו שרוצה לצאת מגן עדן, אבל דואג, זה, ככה הגמרא אומרת. אז אומרת הגמרא, שאחרי שדורשים שדואג האדומי, שכל כך רדף את דוד המלך, רדף את דוד המלך, יבוא לעולם הבא, יבוא לגן עדן, ושואל את הגמרא, ואומר את הגמרא, ובאים המלאכים ושואלים את הקדוש ברוך הוא, ואם יבוא דוד וישאל אותך, איך אתה מכניס את דואג לגן עדן, מה תגיד לו? מה תשיב לו? המלאכים שואלים את הקדוש ברוך הוא, איזה תשובה תגיד לדוד המלך? אז זה לא מובן. מתי זה יהיה? בפשטות, הפשט שם שיבוא משיח, אז הקדוש ברוך הוא יקיים שכולם באים לעולם הבא. אולי קצת אחרי, לא ברור, אבל על כל פנים יש שלב שכולם יבואו לעולם הבא. אחרי, זה היה, כבר עבר לפחות 3,000 שנה מחיי דוד עד שיכניסו את דואג האדומי לגן עדן. האם לדוד המלך עדיין יש איזו הקפדה על דואג האדומי 3,000 שנה בהיכל כן ציפור, בהיכל המשיח, גן עדן העליון, בכל ההשגות, בכל העולמות הרוחניים האינסופיים שדוד המלך נמצא? האם יכול להיות אחרי 3,000 שנה יש לו עדיין הקפדה על דואג האדומי? יכול להיות שהוא, מה, הוא מקפיד? הוא לא נוח לו שדואג האדומי יהיה בגן עדן? מה המלאכים שואלים את הקדוש ברוך הוא? מה עונה להם הקדוש ברוך הוא? עלי פלשת יתרואי. יתרואי, עליי לעשותם רעים. אני אעשה אותם חברים.
זה באמת פלא גדול שיש כזה אבא אמינה, צריך להבין את זה. 3,000 שנה עדיין יש הקפדה אצל דוד המלך לגבי הנקודה הזאת. אבל מה התשובה שהקדוש ברוך הוא אומר להם? הלילה סותם רעים. הוא אומר, גם אחרי הגאולה, גם ה-3,000 שנה בגן עדן עליון שדוד המלך נמצא, יש עוד אין סוף מדרגות לעלות, עוד ועוד ועוד, ויש מדרגה כזאת שאני אגלה שדוד המלך ודואג האדומי למעשה חברים הכי טובים. ובשורש מעולם לא היה ביניהם מחלוקת. המחלוקת שהתגלתה בו בעולם הזה, אחרי שהיא הגיעה לתיקונה, כל אחד תיקן את מה שהוא צריך לתקן, כולם הגיעו בסופו של דבר, אין קנאה ואין כעס ואין שום הקפדה, ויש מדרגת דעת כזאת שאז אנחנו נראה שלא היה מעולם שום רע. ומה שנראה בעיניים שלנו היום רע, זה בעצם רק לטובה הנצחית. זה המדרגה הלילה סותם רעים, שהגמרא אומרת. אז זה נקרא בירור ניצוצות העוד. לראות איך אנחנו מחפשים את הטוב, מתחברים עם הנקודה של השמחה, של האופטימיות, של התקווה, עכשיו במציאות. עדיין אנחנו לא בימות המשיח וגם לא בגן עדן עליון. אנחנו עדיין במלחמה היומיומית שלנו. לכן העבודה שלנו כרגע, העבודה שלנו כרגע זה לראות איך אנחנו לא נופלים בדעתנו. אנחנו מתחברים עם נקודת השמחה, התקווה, ולהאמין באמונה שלמה. גם אם נפלתי, הקדוש ברוך הוא נפלתי לידיים שלו. לא נפלתי לשום מקום אחר. נכון, אני בידיים של הקדוש ברוך הוא, אני צריך לעשות תשובה. אדם נכשל, הוא צריך לעשות תשובה. אבל התשובה, שאם אדם יודע שהוא מחובר עם הקדוש ברוך הוא, זה תשובה ממקום אחר לגמרי, ממה שאדם חושב שהוא בידיים של הסתרה אחר. זה בירור מאוד גדול. זה נקרא בירור ניצוצות העוד. זה שצריך לברר אותם, ואנחנו רואים כמה קשה. כמה קשה לברר את הנקודה הזאת. היום, האמת, שאם אנחנו מתבוננים בדור שלנו, אנחנו כן יכולים לראות איך זה מתקיים, לומר את זה לחיזוק. כמה אנשים, כולם. אם לא כולם, אני לא יודע, יש אולי כמה, איזה אחוזים ספורים שלא עברו את הבירור הזה. שירדו כאלה ירידות, כל הדור, כל אחד לפי בחינתו, במסלול שלו, בתיקון שלו, בבחינה הפרטית שלו. ואנחנו רואים בעינינו ירידות רוחניות עצומות לשיגונות ולתאוות וזה. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, לנשמות שירדו כל כך, זה אנחנו, הדור שלנו, מגלה אהבה אינסופית ומעלה אותנו ברגע אחד. אדם, מזה נלמד, לא על עצמו יצא ללמד, אלא על הכלל יצא ללמד. מתוך ההתבוננות הזאת נראה כמה בעצם, באמת אנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא בשיגונות הכי גדולים. אנחנו, כולנו יודעים, יש מצבים בדור שלנו שלכאורה, מהצד היינו אומרים, לא, זה כבר, זה כנראה מהערב רב, זה קליפת הערב רב, אין לו חלק באלוקי ישראל, אין לו חלק בתורת ישראל, זה לא יכול להיות שהוא יחזור בתשובה. ואחרי חודש אתה רואה אותו פתאום, זה, רץ להתפלל בנץ, זה כאלה כיסופים וגעגועים. אז מפה אנחנו יכולים לראות את הנקודה הזאת. זה נקרא בירור ניצוצות העוד. לגבי השאלה, מהי הבחירה, כשהתגלה הדעת הזאת, אז אנחנו גם נדע, איך הבחירה והידיעה, איך מציאות השלמה של הנהגת השם, זה נקרא שם הוויה, שהוא מהווה את הכל, ולפי שם הוויה אין בחירה. איך זה מסתדר עם הדעת והמקום שאנחנו נמצאים היום, בשם הדנות, שיש בחירה. זה הגילוי של השלמות של הדעת, איך הבחירה והידיעה נכללים ביחד. השאלה, אם אתה שואל, אז איך יכול להיות שהייתה בחירה? כשנגיע למקום הזה, גם נהיה לנו תירוץ איך הייתה בחירה. רגע, סליחה, לא גמרתי, לא, שנייה. אני מול, לא... זה. אבל היום... שמתי אותו במקום. אתה רק מטפל בו. אתה יכול להחזיר לו עכשיו, כי הוא היה מעריך לך הרבה. תחזיר לו. אל תוותר. אז עכשיו, למעשה, הרב דסר כותב בספר נתן אליהו, לכל אדם, לפי מדרגתו ומציאותו, יש בחירה. יש במדרגה הכללית הראשונה זה, קודם כל כפשוטו. אני נלחם עם היצר רע. אני הולך ברחוב, היצר אומר לי, תסתכל, זה מאוד חשוב, יש עניין רוחני, שלם, להסתכל, לעתיד לבוא, תראה את הסודות של הרחוב, שלא תפסיד משהו.
אז יש מידת הכעס, אז יש, כולנו יודעים את זה, צריך להילחם כפשוטו, במידות, בתאוות, זה הבחינה הראשונה. אבל יש בחינות קצת יותר, יותר דקות, יותר רוחניות בנפש של בירום הבחירה. יש מצב שאדם כבר מבין שהשם עושה את הכל. מתחיל להתחבר כבר עם הנקודה הזאת. זה נקרא להתחבר עם שם הוויה. כי שם הוויה זה הקדוש ברוך הוא מהווה את הכל, ולכן זה אין עוד מלבדו, הכל זה ממנו, זה נקרא העניין של הידיעה. שם הדנות זה הבחירה. זה מה שכתוב בכל הסידורים, לעשות ייחוד, הוויה הדנות, רואים את הצירוף של האותיות, זה להאיר את הידיעה בתוך הבחירה. זה כתוב בספרים הקדושים, הקודעה הזאת. כשלפעמים האדם כבר מתחיל להבין, באמת השם עושה את הכל. באמת אני מתחיל להריץ, אדם התחזק, קיבל קצת דעת, ואז מה קורה? רגע, השם, אתה עושה את הכל? אז למה אתה עושה לי את מה שאתה עושה לי? עכשיו, זהו, אתה עושה את הכל. אז למה אני לא מצליח? למה אני עובר עליי מה שעובר עליי? אז מתחיל בכלל בירור חדש של הבחירה. ואתה יודע מה הבחירה? לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא שעושה לנו את זה. זה בחירה קשה מאוד. זה לא פשוט הבחירה הזאת. בהרבה בחינות היא אפילו יותר קשה מהבחירה, מהמדרגה הראשונה של הבחירה. אתה יודע, השם, אני מאמין בך. התורה אמת, הגן עדן אמת, הגיהנום, עונש לרשעים, הכל אני מאמין, הצדיקים אמת, הכל. ואני רוצה, באמת אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה לעשות תמיד את רצונך. ואני רואה, תכלס, מה, אתה מונע ממני להיות צדיק. אתה לא נותן לי להיות צדיק. מה קורה? מתעורר פה מדרגה של בחירה חדשה. אתה יודע, והבחירה היא להיכנע, להסכים עם הקדוש ברוך הוא שהוא מנהיג אותי ככה, והוא יודע מה האמת, לא מחשבותיי מחשבותיכם, ואם זה מה שהוא מעביר אותי,